והקופיקו, גם הלך לישון, הוא חבר של הטוקי, חברים. הטוקי והקופיקו חברים טובים. הטוקי! הנה הטוקי. דוגי? כן. הדוגי, לא יודעת. אתה לא שם, החום הזה? אוזניים ארוכות, אוזניים ארוכות, אבל תראה כמה אוזניים ארוכות יש לו. תסתכלי, תראי, תראי, איזה אוזניים, תראי, רכי. איזה אוזניים, תראי. הוא שומע עם האוזניים. אתה רואה? תראי, ככה זה שפן. אבל הוא לא שפן, זה כלב. שומע. הוא שומע עם האוזניים, נכון? עכשיו הוא עבר לנו אותו.